ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. למה ו? מה הבא בזה? תוסיף על הראשונות. עכשיו בעצר. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כי תקנה עבד עברי. שש שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחפשי חינם. אם בגפו יבוא או בגפו יצא. אם בעל ישרו ויצאה אשתו עמו. אז כאן תראו כמה התורה, מרחמת מצד אחד על העבד. כתוב כי טוב לא עמך, אז מכאן הגמרא לומדת במסכת קידושין, כי טוב לא עמך. העבד הזה הרי הוא גנב. כתוב שהוא גנב, לא, אין לו במה לשלם, אז מוכרים אותו בדין, מוכרים אותו לעבד עברי. יש לאדון קרית אחת. אני אומר לאדון, תן את הקרית הזאת לעבד. אתה תישן על הרצפה, והוא יישן על הזה. הוא יישן על הקרית. מה? העבד המושחת הזה הלך וגנב, אין לו מה לשלם, אני עוד צריך לתת לו, את הקריות האלו. כן, התורה, כמה שהתורה אומרת, כן, צריך למכור לו, צריך למכור אותו לעבד, אבל אוהב עוזו לגנב כי יגנוב, למלות נפשו כי ירעב. כן, אתה, כי טוב לא עמך. תדע לך, לא להשפיל אף אחד. גם כשאתה חושב שאתה אדון והוא עבד, אז כי טוב לא עמך, שיהיה בטוב לא עמך. אבל רומז פה רבי חמיתא עליו השלום, אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אומר, האדם בא לעולם הזה. אם בגפו יבוא, אם בן אדם דואג רק לגופו, זהו, אכל ושבע ודשן, בא לגופו, בגופו יצא. אז בקבר גם כן ישכב רק בגופו, וירום תולעים ויבש. אבל אם בעל אישה הוא, אם האדם הזה הוא בעל התורה, מקיים תורה ומצוות, התורה נקראת אישה. אז אם בעל אישה הוא, ויצא אשתו עמו, בית עליך תנחה אותך, בשוכבך תשמור עליך, והקיצות היית שיחך. תורה שומרת את האדם, מה אתה מפחד? זה אם בעל אישה הוא, ויצא אשתו עמו, התורה שומרת את האדם. זה עבד עברי אבל או עבד עברי? עבד עברי, כן. וכי יזיד איש על רעהו להורגו בערומה. מעי מזבחי תיקחנו למות. תראו איזה פירוש, אפלה ופלה. וכי יזיד איש על רעהו להורגו בערומה. כתוב שאליהו הנביא גילה לרבנו משה קורדוברו, הרמק. רבי משה קורדוברו היה בן דורו של האריזה. ובהלוויה של רבי משה קורדוברו, האריזל הלך אחרי המיטה, ליווה, והוא ראה עמוד, ככה עמוד אש שירד מהשמיים ומלווה את המיטה. והאריזל אמר את הפסוק, וכי יהיה באיש חטא משפט מוות והומת, ותלית אותו על עץ. אז הוא אמר את הפסוק הזה עליו, על הרמק. וכי יהיה באיש חטא משפט מוות והומת, אתה יודע למה הוא נפטר? האיש הזה, האיש הגדול הזה, למה הוא מת? ותלית אותו על עץ. רק בגלל שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת ונגרם מיטה לדורות, רק בגלל זה הוא נפטר. אבל הוא מצד עצמו תלית שכולה תחלת. אין עליו שום חטא, שום עוון. האריזל העיד את זה על הרמק, על רבי משה קורדוברו. תראו כמה שהיה נקי, הוא לא צריך את ההסכמות שלנו, אבל תראו, האריזל, מן גברי הרבה, מי זה האדם הגדול הזה שמעיד, שנותן גושפנקה על הרמק? אז אליהו הנביא גילה לרמק, איך אפשר להתגבר כשביצר רע בא ומבלבל את המוח לבן אדם, מכניס לכל מיני מחשבות וקשקושים ושטויות. תגיד את הפסוק, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. תגיד, תחזור על הפסוק הזה 12 פעמים, לא יודע כמה, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. ואז תבער באדם אש התורה והיצר רע ירד מהאדם. ככה אליהו הנביא גילה לאריזה. וזה רמוז בפסוק, וכי יזין איש, זה היצר הרע, גילה לרמק. וכי יזיד איש על רעהו, היצר הרע רוצה להרוג את הבן אדם, להורגו בעורמה, מכניס לו כל מיני מחשבות, מעין מזבחי תיקחנו למות. קח אותו לפסוק של מזבח, אש תמיד תוקד על המזבח, ושם אתה הרוג אותו, תיקחנו למות, שם תצליח עליו. זה פירוש אחד. החידה, רמז פה פירוש אחר, החידה אומר, אם יש רוצח, שהרג, ראיתי בן אדם, נכנס, עדים והתראה, תקע לו סכין בלב. הורגים את הרוצח הזה או לא הורגים? מה אתם אומרים? בוודאי שכן. הורגים?
עדים והתראה, הורגים אותו. אבל, לכאורה תשאל, למה הורגים את הרוצח? יכול להיות שהבן אדם הזה, ההרוג, הוא כבר היה הרוג, הוא כבר היה עם חור בלב, היה עם חור בכליות או בריאה, לא יודע מה. הוא לא היה יכול לחיות 12 חודש, אז למה הורגים את הרוצח? אומרת הגמרא, כיוון שהולכים אחרי הרוב. הולכים אחרי רוב. רוב אנשים הם אנשים בריאים, הם לא עימום בלב, אז גם האדם הזה מן הסתם היה בריא, לא עימום. מאיפה לומדים שהולכים אחרי הרוב? אומרת הגמרא בחולין, בדף י', לומדים את זה ממה שהם מקריבים קורבנות על גבי המזבח. קורבנות על גבי המזבח היו מקריבים. איך אתה מקריב קורבן על גבי המזבח? הרי קורבן שהוא בעל מום, אסור להקריב אותו. אולי הכבש הזה יש לו מום בריאות, אולי יש לו מום בלב, איך אתה מקריב אותו? כי הולכים אחרי הרוב. הולכים אחרי הרוב, לכן אפשר להרוג את הבן אדם. זה אומר הפסוק, וכי יזיד איש על רעהו, להורגו בעורמה, תהרוג אותו. אם תשאל איך אני יכול להרוג אותו, מהאם מזבחי תיקחנו למות, קח אותו למזבח, ותראה שבמזבח מקריבים קורבנות. למה? כי הולכים אחרי הרוב, גם פה הולכים אחרי הרוב. פסוק אחרון, נגיד. יש עוד הרבה מה להגיד, אבל הגיע הזמן. שאני יודע לך, אתה מוכן, שלא. אם חבול תחבול סלמת רעיך, עד בוא השמש תשיבנו לו. אם חבול תחבול סלמת רעיך. פירוש אחד, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את הגוף, נתן לבן אדם את הנשמה, נתן לך פיקדון ביד. תשמור על זה במשך ה-70, 80, 90, 120 שנה, ותיזהר, לא להיכשל בשמירה. אבל אם חבול תחבול סלמת רעיך, מה עושים? עד בוא השמש תשיבנו לו. לפני שתבוא השמש, לפני שקיעת החמה, לפני ששוקעת שמשו של הבן אדם, עד בוא השמש תשיבנו לו. מספרים על החפץ חיים, שהחפץ חיים ישב פעם ועשה חשבון נפש לעצמו. וכשהחפץ חיים היה עושה חשבון נפש, מי שהיה שומע אותו היה יכול למות מפחד. הוא היה עושה חשבון נפש, אז הוא היה נותן דברים כדרבונות, בלי לרחם על עצמו. אז איזה תלמיד אחד התפלח ככה לחדר, ורצה לשמוע מה הרב מדבר. אז הוא שומע, שקוד בשקט דממה, אף אחד לא שמה, החדר סגור, הלב שלו דופק, רק שהחפץ חיים ישמע את הדפיקות לב שלי, והוא פתאום שומע את החפץ חיים אומר, ישראל מאיר, ישראל מאיר, מה תענה כשתבוא לבית דין של מעלה? וישאלו אותך אם למדת את התורה, מה אתה תגיד? אז הוא אומר, החפץ חיים אומר, כן, אני למדתי תורה. אז הוא אומר, נו, אז תתחיל להגיד סדר זרעים, תתחיל משנה. ואז הוא אומר, החפץ חיים מתחיל להגיד משנה. מאמתי קוראים את שמה בערבית, משנה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומות הענן, צופה, שמורה הראשונה. תתחיל להגיד את כל המשנה. ואז הוא אומר עוד כמה משניות, ואז הוא עוצר, ישראל מאיר, ישראל מאיר! וסדר טהרות גם אתה יודע? אז הוא נתקע, אז הוא אומר, מה יהיה איתך ישראל מאיר? איזה צעקות הוא טועק על עצמו. אומר, פתאום, הוא שתק, אומר, אבל ישראל מאיר, אתה עוד חי, אתה עוד יכול לתקן, קום. אומר, בשניות, הוא קם, פתח את הספר, התחיל ללמוד, הוא אומר, אני הלכתי למות מרוב פחד. פתאום, אבל הוא צועק, ישראל מאיר, אתה עוד חי, אתה עוד יכול לתקן. אומר, לא אין לו אותו כלום, שום דבר לא מסתכל, התחיל ללמוד, לומד. אומר, זה היה עושר. עד בוא השמש תשיבנו לו, בן אדם עוד חי, בן אדם עוד יכול לתקן. אין שנייה של איחור. תראו, כמה בן אדם יכול לקנות מהתרוממות, מרגע אחד שבן אדם קונה. עוד דקה ועוד שיעור של תורה ועוד תפילה ועוד מצווה, בן אדם יכול לקנות את העולם. אני רוצה לסיים. יש כאן בפרשה כל כך הרבה מצוות של בן אדם לחברו. אז משום מה, השבוע נזכרתי בכמה סיפורים של בן אדם לחברו. תראו, דוד המלך אומר בתהילים, ועזבו לאחרים חילם, ועזבו לאחרים חילם. ככה כתוב.
בפרשה שלנו כתוב, כי תראה חמור שנאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו. עזוב תעזוב עמו. אז רומז רבי עקיבא איגר, ועזבו לאחרים, ועזבו זה מלשון לעזוב, ותעזוב לאחרים, עזוב תעזוב עמו. זה חילם, זה הכוח. מה הבן אדם יבוא למעלה לשמיים? ועזבו לאחרים. מה שאתה עוזר לאחרים, עזוב תעזוב עמו, זה מלשון, תעזוב לו, תעזוב לאחרים. יש אומרים שהיום אנחנו זהירים רק בשתי הדיברות הראשונות. אנוכי, לא יהיה לך. זה שתי הדיברות הראשונות שאנשים זהירים בהם. רק את זה. את שאר הדיברות השניות כבר לא מדברים. אבל התורה אומרת, עזוב תעזוב עמו. אדרבה, מצווה היא לעזוב לאחרים. וכמה שבן אדם עוזר, אז הוא מרוויח. אין בן אדם שמפסיד ממה שהוא עזר לאחרים. הרב שטיינמן אומר, הרב שטיינמן שיהיה בריא, יצא בבית חולים. הוא יצא. יצא? ברוך השם. אז הוא אומר שכשהקדוש ברוך הוא ברא, אומר, הקדוש ברוך הוא ברא בעולם תמיד דברים שהם מנוגדים אחד לשני. ברא אור, ברא חושך. ברא אש, ברא מים. טוב ורע. הוא אומר, כשהקדוש ברוך הוא ברא את המחלוקת, ברא, הוא בן אדם שהוא ככה, מלבא את ה... אומר, מה הניגוד שלו? ותרנות. אומר, כשאתה מוותר, כמו שהמים מכבים את האש, ככה גם הוותרנות מכבה את האש שמתלבא כנגד. וכשבן אדם מוותר, אז הוא אף פעם לא מפסיד. תראו, היה בירושלים רבי דוד מיללוב, היה אדמור גדול, והיה בשכונה שלו, בשכנותו, היה איזה איש אחד שהיה ככה מבעי ביתו של הרבי. אז האיש הזה היה לו שכן שכל הזמן היה יורד לחייו. כל הזמן היה יורד לחייו. מציק לו, מצער אותו, מדבר עליו, מרחל, תמיד. והוא היה בתמיד לרבי, לאדמו"ר, הערבים כבר לא יכול. אני עוד שנייה, אני הולך, שוטף אותו בקיטון של רותחים. כבר לא יכול, זהו, כבר הגיעו מים עד נפש. והוא תמיד היה אומר לו, תוותר, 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 תוותר. טוב, האיש הזה, כבר הגיעו הבנות שלו לפרקן, היה לו כמה בנות, היה צריך לחתן אותם, בא לרב דוד מיללו, אמרו לו, תיסע לחוץ לארץ, שהוא היה נסע לאנגליה, היה צריך לאסוף כסף. נסע לחוץ לארץ, וכשהוא הגיע לשם, הוא היה תפרן, כל הבגדים שלו, ככה, מרופטים, קרועים, הוא הולך לקבץ נדבות, שיעזרו לו אנשים שם לחתן את הבנות שלו. כמה בנות, לפני 100 שנה, העוני היה, העוני כל כך גדול. הוא הגיע לשם, וכשהוא התאכסן באכסניה שלו, הוא מצא, על הלילה הראשון שהוא ישן שם, מצא איזה תיק עם מסמכים, וכסף וזהב לרוב, וזה היה של גוי. הוא פתק, בדק, של גוי. עבדת הגוי מותרת. כשאין חילול השם, עבדת הגוי מותרת. הוא אמר, זה היום עשה השם, נגיד אבל נשמחה בו. ברוך השם, תראה מה זה, הקדוש ברוך הוא פיקח רחם עליי. הנה, הקדוש ברוך הוא חסך לי. מה, שאני לא אצטרך ללכת לקבץ נדבות. טוב. הוא לקח את כל הכסף והזהב, לי הכסף ולי הזהב, שם את זה עליו, ואת המסמכים ישיר שם ככה בצד. אבל המשטרה, התיק הזה היה יקר למעבד. והתחילו לעשות חיפושים. כשהוא בא לצאת, מצאו עליו את הכסף. אז הוא לא נשאר חייב. אמר, כן, זה שלי. מה זה שלך? תגיד לי, תראה איזה בגדים, מסמרטוטים אתה מסתובב. אמר, לא, תראה, אני עשיר גדול, רק אני מפחד משוד. אז אני בכוונה מסתובב עם סמרטוטים כאלו. בשביל שלא יראו, לא יגלו שאני בן אדם עשיר. אז הם אמרו לו, רגע, איפה אתה גר? אמר, אני גר בירושלים. תן לי מספר כתובת, נתן להם, הם אמרו חכה. שלחו טלגרמה לירושלים בשביל לשאול אם הבן אדם הזה הוא באמת עשיר או שהוא עני. למזלו, את מי הם תפסו? את השכן שלו, שם הגיע הטלגרמה, מצאו את השכן שלו בירושלים. השכן שלו שם, זה השכן שתמיד היה שונא אותו. אז השכן שלו חשב שזה בטח איזה נדיב שהוא הלך לבקש ממנו נדבות. אז הוא שואל אם הבן אדם הזה עשיר או לא. אמר, בטח, הבן אדם הזה עשיר, הוא סתם עושה את עצמו, הוא לא מסמרטוטים, סתם הוא עובד עליכם, מה, יש לו נכסים? הם שמעו ככה, אמרו, באמת, סליחה, באמת, סע לשלום. הוא הולך,
בא עם אוצרות גדולים ושמה. הוא ויתר, שתק, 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 וזה מה שדבר. הוא נתן מעשות לשקר. יצא מחוש רב, יצא מחוש רב. נתן לו מעשות לשקר. זה לא שאלתי אותו. אבל תראו מה זה בן אדם שמבטר. אתה חושב שאתה מסכן, וזה מה שדבר יצא מרוח גדול. היה בחוץ לארץ, לפני שפרצה מלחמת העולם השנייה, היה איזה בן אדם אחד שהיה לו לול תרנגולים. יופ, תקופה אחת, רואה ש... פעם בכמה ימים, עלה לו תרנגולת. עוד יום, עוד תרנגולת. הוא החליט שזה לא ככה. אין, לא היה מצלמות. הוא אומר, אני אהיה הצלם. הוא העד והוא הדיין. אני אעמוד שם כל הלילה ואני אתפוס את הגנב. הוא באמצע הלילה. הוא רואה לו פחות ולא יותר את השכן שלו. השכן שלו. בא, פותח את הלול, בלי להתבלבל, מפלח את תרנגולת, והולך. הוא לא אמר לו כלום. אבל למחרת, הוא שאל את השכן שלו, אתה ראית אולי מישהו, אני... כמה ימים, כל פעם מפלחים לי בתרנגולת. לא, אני לא יודע מה האמת, מה, באמת? אני אשתדל לעקוב, אשתדל לשים עין, שקרן הזה. טוב, התייעץ עם אשתו, אשתו אמרה לו, אנחנו לא מביישים את השכן. לא נשפוך את דמו. אז מה נעשה? זה הפרנסה שלנו. אמרו לו, בואי נעבור דירה. הם עברו דירה לארצות הברית. תקופה קצרה אחרי זה פרצה מלחמת העולם השנייה. החיים שלו ניצלו. כי הוא, כי הוא רחם על השכן, כי הוא לא שפך דמים של השכן, הקדוש ברוך הוא הציל אותו. תראה מה זה, אם הוא היה צועק על השכן, היה מכחיש, לא מכחיש, אז הוא היה נשאר שם עם התרנגולים שלו, ואלו ואלו נשרפים בבית הדשן, השם ישמור. היה הולך אחר כך במלחמת העולם. אבל הוא שתק, אמר אני אשתוק, יוותר, סופג הפסדים, צריך למכור. כן, הכל טוב ויפה, אבל את החיים שלך קיבלת במתנה. בגלל מה? כי ויתרת. אז הפסדת, הוא הפסיד, אתה הרווחת. ככה זה אדם שמבטר, אדם שמעביר, בסופו של דבר זוכה ומרוויח. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. וחנינה ולקשה אומר, צבא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.